שלום רב, ברוכים הבאים להרצאה המסכמת של הדיון שלנו באירועי חיסול האוכלוסייה האינדיאנית באמריקה הספרדית במאה ה-16. השיחה האחרונה שלנו בנושא הזה תערב גם את מחבר הספר, שאותו אולי כבר קראתם, ואם לא תוכלו לקרוא בהמשך הדרך, הספר שטעון לכם באתר הקורס שלנו, מפגש ועימות, השמדת העמים האינדיאנים של אמריקה הספרדית, מאת דוקטור איתן גינזברג. שלום לדוקטור איתן גינזברג. שלום אייזק. תודה רבה שהסכמת לבוא ולהתארח כאן באולפן עמוק של האוניברסיטה הפתוחה בקורס ג'נוסייד. לאחר קריאה, האמת שמספר פעמים בספר המרתק שלך, אני חושב שאולי השאלה הבולטת ביותר שעולה מהספר הזה, היא בסופו של דבר שאלת $1,000,000, כמו שאומרים באמריקה. מה קרה כאן? האם אתה חושב שהיה כאן ג'נוסייד, או שניתן לראות את האירועים המזעזעים האלה שבמסגרתם מחוסלים עשרות מיליונים של אנשים תחת איזושהי כותרת אחרת? איך אתה רואה את זה כיום? האמת שהשאלה הזו מורכבת מאוד, וככל שאנחנו מתקדמים עם הזמן, בחלוף הזמן, נקודות המבט הולכות ומתרבות. אולי נתחיל בסיפור אחר לגמרי. בסרט שיצא בארגנטינה ב-1985, נקרא הסיפור האמיתי להיסטוריה אופיסיאל, שגם זכה באוסקר לסרט הזר הטוב ביותר באותה שנה, מסופר על מורה שאימצה תינוקת בזמן משטר הקולונלים שבין 1976 ל-1983, שבעלה הביא לה יום אחד הביתה. הילדה גדלה בבית, היא כבר בת 5 בינתיים, משטר הקולונלים נגמר, חוזרים לשגרה דמוקרטית, ולפתע באיזו פגישה עם חברה, היא שמה לב שאולי יש קשר בין מה שקרה לחברתה, שהיא הייתה מנפגעי התקופה הזאת, לאימוץ של הילדה. היא פונה לבעלה ומבררת את הדבר הזה, שהוא איש המשטר, פקיד בכיר במשטר, מנסה לדחות אותה מהדיון הזה, אבל היא מתעקשת. היא גם רואה את ההפגנות ברחוב של נשים, אלמנות, משפחות, שקורות זועקות כנגד החטופים הנעלמים, וילדים שנעלמו, שהוצאו מבטנים של אמהות וכדומה. ומשהו מתעורר בה. אבל היא גם מורה להיסטוריה. והיא מלמדת היסטוריה בכיתה, והנה היא עושה בחינה, וזה בחטיבה העליונה, אני חושב י"ב דומה, והנה היא עושה בחינה, ובבחינה היא שואלת מה קרה לאחת הדמויות החשובות של העצמאות הארגנטינאית ב-1910, אחד האנשים שהיה מאוד פעיל ונכשל באיזה ויכוח פוליטי ויצא לאירופה. הוא לא הגיע לאירופה, הוא מת בים. זאת הגרסה הרשמית. כותב אחד התלמידים בבחינה, הוא נרצח בים, בדרכו לאירופה. והוא מקבל 0 בבחינה. והיא אומרת, איך אתה יודע את זה? הוא מתעקש. הוא אומר, זה ברור. זה ברור. ואיך אתה מקשר את הסיפור הזה בכל זאת למה והנה, ואז מתרחש הסיפור הפרטי שלה, ובסופו של דבר היא עושה בחינה נוספת. הוא עוד פעם מתעקש איזושהי פרשה שהוא יודע שאין לה שום עדות היסטורית, אבל הוא יודע מה קרה, והפעם הציון משתנה. כלומר, מה שאני מבקש לומר פה שזה תלוי מתבונן, תלוי נסיבות ההתבוננות שלך, והתקופה שבה אתה מתבונן. כלומר, זה לא דבר שהוא מנותק מהדברים האלה. ואני אתן מחקר שהתפרסם ב-2005, של מיכאל מקדונל ודריק מוזס, ב-Journal of Genocide Research, על למקין, העבודה של למקין עשה. למקין חלוץ. רפאל למקין, חלוץ ומגדיר או מנסח את המושג ג'נוסייד, והם חיטטו בארכיון שלו, הדברים שלו פרסמו, והנה יש לו עבודות רבות מאוד על אמריקה הלטינית, כולל עבודות מונוגרפיות על אזורים מסוימים, על פרו ועל ונצואלה ועל מקסיקו וכדומה. הוא לא ביקר, הוא רק קרא ספרות, שהגיע עד 1941 פחות או יותר, ספרות מהמאה ה-19 ועד 1941, והוא אומר חד משמעית, היה ג'נוסייד. ואיך הוא מסביר את זה? הוא אומר, ג'נוסייד זה דבר תלוי קולוניאליזם. ברגע שאתה, יש לך פרויקט קולוניאלי, בתוכו עשויים או עלולים להתרחש דברים מהסוג הזה, והוא מראה שיש קשר בין קולוניאליזם לבין ג'נוסייד, קודם כל בהקשר הגרמני, הוא אומר, זה לא היה קורה לולא הגרמנים יצאו מגרמניה ויצרו או בנו פרויקט קולוניאלי אירופאי, פנים אירופאי,
ויותר, מזרח תיכוני ואחר. אותו דבר קרה במאה ה-16 באמריקה. אבל גם זאת, אם אני חושב דווקא על למקין עצמו, אבי כן. התחום, כן. שבסך הכל נמצא גם במידה רבה רוחו שורה על אמנת האו"ם 1948, שמגדירה חד וחלק שג'נוסייד הוא ג'נוסייד, רק אם הוא נעשה בכוונה. כן. הוא למעשה מתוך תכנון מראש, הרי כאן בדיוק הסוגיה המרכזית בסיפור של אמריקה הספרדית. כן. אם אנחנו מקבלים את מה שאתה מספר בעצמך, בספר שלך, שלמעשה הרוב המוחלט של הקורבנות כן. באמריקה הספרדית היו אנשים שמתו ממחלות בסופו של דבר. כן. ואז עולה השאלה, האם יש כאן בכלל איזשהו רכיב של תכנון מראש או של הבנה, כשברור לגמרי שהספרדים לא ידעו שהם נשאים של מחלות בעצמם, והם הרי לא ידעו שום יכולת מדעית להבין מהם חיידקים וכדומה, וברור שאין כאן כוונה מראש, ואתה הרי בעצמך מתאר מאוד יפה שהספרדים פשוט בוכים בצורה כזו או אחרת, שהם רואים שהפועלים שלהם, שאמורים להכניס להם כסף, מתפגרים כמו הזבובים. נכון. אז איך זה מתיישב אחד עם השני, הקביעה הזאת של למקין, שאתה מתאר אותה עכשיו? תראה, זה מתיישב יפה מאוד, כי מה שהספרדים עושים, הם בעצם מקיימים מצב קולוניאלי. אבל הם יודעים שהמכלאות שבהם קולים את האינדיאנים מראות את תנאי חייהם? הם יודעים. אני אולי אפתח את זה מעט יותר. הם מקיימים מצב קולוניאלי. להבדיל מהגרמנים שהם מקיימים אף הם מצב קולוניאלי, או עמים אחרים, האנגלים באמריקה, בצפון אמריקה, שם אין הרשאה לרצח עם. להפך, אין הרשאה לפגיעה בכלל באוכלוסייה. בגרמניה, באמריקה, יש הרשאה פוליטית, שזה התנאי של כל חוקרי השואה. כל חוקרי השואה טוענים שרצח עם או רצח נרחב לא מתרחש ללא הרשאה פוליטית של גוף רלוונטי מבחינה פוליטית לגבי המבצעים. אין דבר כזה. המדינה היא זו שעומדת חד משמעית מאחורי הג'נוסייד. לא בכלל, זה יכול להיות גוף פוליטי משמעותי, לא חייב דווקא המדינה, גוף פוליטי משמעותי. המשטר. בדרך כלל זה השליט, הגוף הפוליטי המשמעותי לקבוצה המבצעת. אם לא כן, יהיה פוגרום, יהיה איזה מין אירוע, אבל לא יהיה רצח שיטתי, ממושך וכדומה. זה לא יהיה. עכשיו, באמריקה להפך, אין שום עדות להרשעה, להפך. יש איסורים על איסורים ומכתבים וכדומה, אין סופיים שהמלכים כותבים חוזר וכתוב לשליטים המקומיים, לנציגים שלהם שם, אוי ואבוי לכם. ועוד יש ביקורות אחר כך, ויש מה שנקרא משפטים לאחר תפקיד. יש מין נוסחה כזאת, שמבצעים מין מבדק כזה, או לא משפט, זה סוג של מבדק, אבל הוא נעשה בצורה של משפט, לכל פקיד שחוזר מהקולוניה, מה הוא עשה, כי יש תלונות שמגיעות. עכשיו, אם הוא פעל שלא כהלכה, הוא משולל כל היתרונות, כל הפריבילגיות של חוזר. בהחלט. של חוזר. ובהקשר הזה יש גם את העניין של הסמכות הדתית כמובן, של האפיפיורים, בוודאי. טוענים שהאינדיאנים חופשיים וכדומה. אבל מה קורה? מה קורה כשאתה מקיים מצב קולוניאלי א'? אין שם הרשאה לפגוע באנשים, אבל אתה אומר, אני לא נותן לך פסו אחד לעבודה, הדוקת נקרא, לא פסו, אני לא נותן לך, תסתדר. מה זה תסתדר? על בסיס מה אני אסתדר? אני יכול להסתדר על שני דברים, על העושר הנמצא כבר, שנצבר על ידי אנשים שם, או על ידי עבודתם. כלומר, גם וגם. עכשיו, איך אני מנקס את העושר? איך אני לוקח את פרי עבודתם? אני משעבד אותם. בסיכומו של דבר, אני מייצר שיעבוד יבשתי, ענק של אנשים, והם בתוך זה מתים, כי הם לא רגילים לאורח החיים הזה, וגם כמובן הם יודעים לאן הכסף הולך, הם יודעים שהפירות עבודתם לא חוזרים אליהם, אלא הולכים החוצה, מנוקסים לחלוטין. העושר במילא נלקח, וכו'. עכשיו, לגביה, אז מטבע הדברים ברור שאם הכל בנוי עליהם, והם שצריכים להעניק את העושר הזה לאור 300 שנה, אתה מבין שבסיכומו של דבר הם משלמים את המחיר הכבד ביותר. לגבי המחלות, אין שום הוכחה. אני קורא מחקרים שוב ושוב, אין שום הוכחה מספרית, אמפירית ברורה לגבי כמה אנשים מתו מאיזה, אין דבר כזה. יש נתונים לגבי המאה ה-17, נתונים מאוחרים יותר, וגם זה לא נתונים של מתים, זה נתונים של משלמי טריבוט או משלמים מס גולגולת, שהולכים או יורדים ועולים, מתי מתאוששת אמריקה? כשהטריבוט הוא מתחיל לעלות. אבל 100 שנה הוא יורד עד נתונים מאוד מאוד נמוכים, כלומר האוכלוסייה מתמעטת, אנחנו יודעים, אבל לא מסבירים לו בשום מקום, בתקופה ממה אנשים מתים, ואין דרך לדעת. אני חושב ההסבר שלי, ליבי בצ'י, אני חושב שההסבר הכי משכנע, שהוא אומר שבעצם, או של דיוויד
דיוויד, חשבתי לשמו כרגע, גם חוקר אנגלי שחקר את הדבר הזה, אבל ליבי ביצ'י הוא הכי, אני חושב, ככה, הכי משכנע. הוא טוען שנסיבות החיים, כלומר, העבודה הקשה הזאת, שינוי תרבותי מוחלט, שלילת כל היכולת לקיים את התרבות של פעם, יצרה סוג של שבר רוחני, פסיכולוגי, קולקטיבי ענקי, שבתוכו של דבר, במסגרתו, והמצוקות שהתלוו, מצוקות של עבודת יתר ושלילת מזון וכדומה, כל אלה בסיכומו של דבר המיתו את האנשים. אז גם כשהגיע מחלות, אז הם הגיעו על נפשות שבורות. בוודאי, ואז באמת קשה מאוד לבוא מאוד קשה, מאוד קשה, מאוד קשה, מאוד קשה, מאוד קשה. לירידת יכולת של מערכת חיסונית וכדומה. אבל הטיעון הזה, בכל מקרה, לגבי הטיעון הזה, בכל מקרה, הטיעון הזה, הוא נטען לידי הספרדים, אומרים, זה לא אנחנו, זה המחלות. כלומר, ברור מי הטוען פה. כן, בוודאי. כנראה שאנחנו גם לעולם לא נוכל לקבוע באופן חד משמעי. לעולם לא. מה אירע כאן, ובסופו של דבר הטרגדיה היא אותה הטרגדיה, ללא קשר גם להגדרה אם מדובר פה בג'נוסייד, לכל דבר ועניין, או רק ב-50% שלו, וכדומה. לעניין אחר, שאולי הוא לא כל כך בעניין אחר בסופו של דבר, יש לא מעט ספרים, גם מחקרים אקדמיים, גם בשדה הספרות היפה, שעוסקים בחברה הדרום-אמריקאית של אמריקה הלטינית, ודווקא במדינות שבהם האחוז של האוכלוסייה האינדיאנית הוא גבוה באופן יחסי, שמהם ניתן לראות איזושהי מין השתקפות מוזרה, אולי אפילו של צחוק הגורל ברמה מסוימת. כמה מאות שנים לאחר האירועים המזעזעים של המאה ה-16, כשאנחנו רואים חברות שונות שבהן נדמה שברמה מסוימת התרבות האינדיאנית המקורית, לא שהיא השתלטה על אותה מדינה, ולא שהיא חזרה לשלוט או משהו בסגנון הזה, אבל בכל זאת שהיא השפיעה גם על הכובשים הספרדיים, באופן שיצר מעין חברה היברידית, כמו שהומי באבא, ההודי, החוקר הידוע, קורא לכך. ורציתי לשאול אותך מה דעתך לגבי העניין הזה. בדרך כלל כשאני מסתכל על מקרים של ג'נוסייד, התוצאה שלהם היא בדרך כלל משהו די חד וחלק. השמדה של בני אדם, שמלווה גם בהשמדת תרבות, והשתלטות של הרוצחים, וגם התרבות שלהם, השלטה של התרבות שלהם, על הנרצחים. באמריקה הספרדית לא תמיד זה בדיוק כך. האם אכן יש דברים בגו? מה דעתך? לשאלתך, הספרדים לא ממש התמזגו בתרבות האינדיאנית. הם ראו בהם פחותי ערך. הם ראו בושה להיות... נכון הוא שהחיילים הזוטרים ניסו או הוסעו לבנות האצולה האינדיאנית. ונוצר היבריד, אבל ההיבריד שנוצר הוא אירופאי. כלומר, כולם עברו, הם לא שמרו על היסודות התרבותיים המקוריים, שגם נחשבו לא ראויים, כי הם באו מעולם אלילי, עולם פגני, ולכן כל הניסויים האלה הסתיימו בסוציאליזציה אירופאית, נוצרית, אירופאית, ספרדית וכו'. כלומר, לא תראה היום שום דבר שמזכיר בהתנהגות שנקרא של המסטיסוס, שהם בעצם בני התערובת שנוצרו שם בכל אמריקה, לא תמצא דברים אינדיאנים ממש. איך אתה רואה למשל את העניין של חדירה של מוזיקה אינדיאנית, במיוחד במאה השנים האחרונות, בוא נאמר, לרמת התרבות הפופולרית, מזון, ואפילו שיגעון הבריאות של הקינוע שקיים בכל העולם, שבמקור מזון מהרי האנדים. האם בכל זאת אפשר לראות מהדברים האלה סוג של חזרה מסוימת של תרבות האינדיאנית? כיצד אתה משקיף על הדברים האלה? ראה, גם, אני חושב שהשאלה שלך נוגעת בתחום רחב מאוד, והוא איך אתה בוחן ג'נוסייד כאשר אתה רואה שהמקומים השתקמו, שהקורבנות השתקמו? האם שיקום לא סותר את תפיסת הג'נוסייד, ולא כל שכן שיקום שאתה רואה יש לו נוכחות רבה מאוד. אז קודם כל נאמר דבר כזה, שאין שום קשר בין שיקום לבין ג'נוסייד. העם היהודי נרצח, זה הג'נוסייד האולטימטיבי, ושוקם. כלומר, יש שיקום... כן, יש רצח, זה שני דברים שונים. האינדיאנים חוסלו בכוח, בכל מיני צורות, והרימו את ראשם מחדש, כלומר, השתקמו. כך שזה לא דבר, אבל לגבי השיקום עצמו, נכון, יש הרבה דברים שהיום משועתקים מהחברה האינדיאנית וכו', אבל זה ממש בשוליים, האמת. כלומר, אתה לא רואה שום אפשרות שבה
מדינה כלשהי באמריקה הספרדית תחזור להיות תחת הגמוניה אינדיאנית. לא, לא, ממש לא. להפך, האינדיאנים עברו תהליכי תרבות כאלה שהם היום, קודם כל כולם נוצרים. ברור. הם נוצרים. ברור. נכון, הם מחדשים ברוח ההתעוררות האתנית המפורסמת, שאנטוני סמית כבר דיבר עליו בשנות ה-80, כתהליך גלובלי. הם מחדשים את זהותם, כמובן, הם בונים, אבל זה מאמץ עצום. אגב, היום זה גם נכנס למסגרת החוק והחוקה. אקוודור, בוליביה, מקסיקו, הם היום מדינות רב-תרבותיות ורב-אתניות על פי הגדרה חוקתית. כלומר, חייבים התלמידים שהם אינדיאנים ללמוד שתי השפות, חייבת המדינה לממן מורים דו-לשוניים, חייבים תוכניות לימודים תרבותיות וכו'. הכל קיים, אבל הם קודם כל אנשים מודרניים, הם קודם כל נוצרים, הם קודם כל אירופאים, בעצם בהתנהלות היומיומית שלהם, הם מערביים על כל דבר ועניין. רומנטיקנים שמדברים על אפשרות כאלה, מן הסתם שוגים באשליות ובעצם ממש. ממחזירים משהו שהוא בגדר מיתולוגי בסופו של עניין. הרבה עושים את זה אנתרופולוגים, כלומר, אתה רואה למשל ריקודים במוזיאונים אנתרופולוגיים, יש תמיד בימי ראשון, הם עושים, בכל אמריקה, עושים כל מיני שחזור של ריקודים וכדומה, עושים את זה מקום מסטודנטים וכדומה, מקום שרובם לא אינדיאנים בכלל. הם פשוט, הם כואבים את הכאב של האובדן, אז הם חדשים, רובם לא אינדיאנים. עושים את זה גם אינדיאנים בהרבה מקומות, אבל גם לא אינדיאנים עושים את זה. זה חלק בוא נחזיר לקורבן את תווי הזהות שלו. כן. יפה. דוקטור גינזברג, היית רוצה עוד להוסיף משהו לפני סיום לגבי חידושים במחקר, בתחום שבו אתה עוסק? כן, מאוד הייתי רוצה באמת להוסיף משהו שפיתחתי בשנים האחרונות, שאומר ככה, חוקרי הג'נוסייד טוענים שרצח עם מתבצע כשקיימת הרשעה פוליטית, גלויה או סמויה. אני רוצה להוסיף תנאי נוסף, רצח עם יכול להתרחש בתנאים של הרשעה משתמעת, אימפליסיט. כלומר, מצב קולוניאלי, ואני חוזר ללמקין, הוא מצב שמאפשר הרשעה משתמעת. אתה מייצר מצב קולוניאלי, אתה לא מוכן לוותר עליו, וכבר לא משנה מה תאמר. בפועל, עם שכר הלוחמים, עם השלל, עם דמי ניהול הקולוניאלי, הכל מופנה, הכל תלוי בנכבשים, הרי נוצר מצב שבו בעצם אתה מייצר מצב של רצח. תוסיף לזה הפחתת ערך של המתיישבים שקיימת בתיאולוגיה של התקופה, פרנסיסקו ויטוריה, תוסיף לזה הכרה בת הזמן של הכובשים, שיש פה משהו חמור שמתרחש ומתווכחים עליו כל הזמן, ראה ויכוח ספולבדה לס קאסס, והנה תקבל תנאים של ג'נוסייד, תנאי של ג'נוסייד משתמע ולא של ג'נוסייד או של הרשעה גלויה או סמויה. אתה למעשה טוען שלא צריך בהכרח שתקיים סיטואציה שבה יהיה ברור לכולם שהרוצחים שהמבצעים פועלים מתוך איזשהו צו שלטוני ולגיטימציה, ייתכן גם מצב שבו אנשים מבינים את מה שלהם לעשות ללא שהם יקבלו הוראה מפורשת. ללא הוראה, ללא אידיאולוגיה שמחייבת את זה. ברור. יפה. דוקטור גינזברג, אני רוצה מאוד להודות לך שבאת לאולפן. אני מקווה שנהניתם מהשיחה הקצרה הזו, ובכלל גם מספרו של דוקטור איתן גינזברג. אני מזכיר לכם עוד פעם שהספר של דוקטור גינזברג טעון באתר הקורס. אתם מוזמנים לקרוא את הספר המרתק הזה, מפגש ועימות, השמדת העמים האינדיאנים של אמריקה הספרדית. סיימנו כאן את הדיון שלנו במקרה הבוחן של אמריקה הספרדית. תודה ולהתראות.